אם יגידו לך איזה אתה, זה יכבד אותך או יבזה אותך? מה, משתמע? מה יגידו? יגידו איזה אתה, זה יכבד אותך או יבזה אותך? לא יודע. יפה, אז מה הבנו? ואם יגידו לך איזה חכם אתה, זה יכבד אותך, נכון? אז מה שאתה צריך לעשות, שכשאומרים לבעיה איזה חכם, או שזה יתפרש אצלו כאילו אמרו לו איזה טיפש, או שזה יתפרש אצלו כאילו אמרו לו כלום. זה הכל, הבנת? לא מחוב לצאת מהתובבה. לא, הבנת אותי? כן, אתה צריך בראש שלך, או בן אדם צריך בראש שלו. השני, אני צריך לבדוק את זה, אבל הראשון לא נהיה לי, זה פתרון. הבנת אותו כבר? לא, אני אומר לך מה אני חושב. הבנת אותו והוא לא פתרון, או שלא הבנת את הפתרון? לא יודע איך שתגדיר, זה לא משנה. זה מאוד משנה. אם אתה מישהו שואל לך כמה זה אחד ועוד אחד, אמור לו שתיים, אומר לך, לא נראה לי הפתרון הזה. אבל לא הבנת את הפתרון, או שנראה לך שהפתרון לא נכון? לא, איך אני הבנתי אותו, לא נראה לי כן. מה הבנת אותו באמת? בוא נראה מה הבנת. אני הבנתי... מה המחויב? שהבן אדם רוצה שלא תהיה לו, שרע לו, והוא לא רוצה שיהיה לו רע. ומה רע לו? מזה שהוא מקבל תחושות טובות כשמכבדים אותו. נכון. יפה. אז בהנחה שאנחנו משאירים את המחויב הזה שאומר שהוא לא רוצה לקבל תחושה טובה מזה שמכבדים אותו, אז מה שנשאר לנו זה לגרום לכך שכשיכבדו אותו, בהנחה שהוא לא יכול למנוע את זה שיכבדו אותו, אז הוא צריך לגרום לכך שכשמכבדים אותו, שהוא לא יחווה מזה טוב. ואיך אפשר לעשות שהוא לא יחווה מזה טוב? או שכשמכבדים אותו הוא יחווה כאילו לאמרו לו כלום, או שהוא יחווה כאילו ביזו אותו. זה שתי אפשרויות. ואיך אפשר לעשות את זה? באמצעות פירוש של... מה שאמרו לו. צריך למצוא פירוש, לחשוב בראש שלך, לשכנע את עצמך, למה החכם הוא טיפש. הבנת? כן. אבל לי... ואז מה שיקרה, שכשנגיד מישהו, נגיד, יגיד לך איזה חכם אתה נגיד, אז אתה תרגיש מה, הוא אמר לי שאני טיפש, אוקיי? ואז כאילו זה בכלל לא יזיז לך שכיבדו אותך, נגיד, אוקיי? אבל אז מה שיקרה זה שהלב שלך יכבד את עצמך. אתה תגיד, וואו, איזה חכם אני, איך הצלחתי את החכם, את הטיפש, את החכם הזה להפוך לטיפש. תבין, השאלה לא רק מה בן אדם יעשה כשמכבדים אותו בחוץ, השאלה הוא יעשה כשהוא מכבד את עצמו בפנים. כשהוא חושב על עצמו מחשבות טובות, מה אז? הבנת? צריך לברוח גם מהכבוד הפנימי, לא רק מהכבוד החיצוני. לא רק שמישהו אומר לך איזה חכם אתה זה בעיה, אלא גם כשאתה חושב לעצמך שאתה חכם זה בעיה. אפילו שאתה צמם, אתה הולך לשתות מים, ואתה אומר, הנה, הצלחתי לשתות מים, בעיה, מה אתה, מה, תברח, מה הכבוד הזה? הכבוד הזה מסוכן. מה לא בטוח? רגע, גם בנקודה הזאת, קודם כל, אני לא יודע, שאני הופך את הכבוד לביזוי, השאלה פה עם הביזוי, אבל עצם זה שהצלחת להפוך אותו לביזוי, אבל תתרכז, עצם זה שהצלחת להפוך אותו לביזוי, זה עצמו סוג של כבוד, כי הצלחת. לא, אני מדבר... רצית להפוך אותו לביזוי, כן, הצלחת, וזה כבר כבוד. לא, אני בשלב לפני. כן. אני בשלב לפני. בשלב הראשון, שאני הופך את הכבוד לביזוי, פה השאלה אם הביזוי אצלי נתפס כטוב או קרם. אם הוא נתפס קרם, אז לא עשיתי כלום. אז אני סובל מפה, אז מה עשיתי? אז תגיד אומר, לא. אמרת את זה בהנחה שהביזוי נתפס אני אגיד לך מה עשית. אם מראש אתה מגדיר, הבן אדם רוצה לא להרגיש רע מעצם זה שהוא נהנה מהכבוד, וגם לא להרגיש רע מביזוי. אז מהבית הזה לא עשינו כלום. אבל אתה לא הגדרת את זה. אמרת, הוא לא רוצה להרגיש רע מזה שהוא נהנה מהכבוד. זה מה שאמרת. לא אמרת, הוא לא רוצה להרגיש רע מכאב ראש. אמרת, זה מה שאמרת. ביחס לזה עשינו. תגיד, אבל עכשיו הוא מרגיש רע מדבר אחר. והוא לא רוצה להרגיש רע בכלל. אז אם הוא לא רוצה להרגיש רע בכלל, הוא צריך לצאת מהשכל, אין מה לעשות, לצאת מהטוב ורע. שאלה מה ההגדרה, מה אתה רוצה? מה אתה אומר? אתה אומר ככה, מכבדים אותו. אם הוא ירגיש מזה טוב, זה עושה לו רע שהוא מרגיש מזה טוב. ואם הוא ירגיש מזה רע, זה עושה לו רע שהוא מרגיש מזה רע, נכון? כן. אז תגיד, בן אדם לא רוצה להרגיש רע. לא יודע מה, כאילו, צריך לנסח את השאלה אחרת, אבל אתה לא ניסחת את זה ככה. אתה אמרת רע לו מזה שהוא נהנה מהכבוד. זה מה שאתה אמרת. וביחס להיבט הזה, זה הפתרון. המחויב הוא שהכבוד לא יעשה לו טוב, וזה על ידי שהוא משנה את הפירוש של מה שאמרו לו. בסדר.
בוא נגזור מזה רגע משהו לאנשים עצמם, נגזור מזה עוד איזה משהו, נגיד שמשבחים מישהו, ואתה רוצה שהוא לא יתלהב מזה ששיבחו אותו, אז מה שצריך לעשות זה לגרום לו להבין את מה ששיבחו אותו כביזוי או כדבר חסר משמעות. אוקיי, ואפשר לגזור מזה עוד משהו. שאם נגיד לדוגמה, נגיד לקוח, נגיד משבח מוצר של מתחרים, הוא אומר לך, אל תשאל, המוצר שלהם הוא מאוד מאוד טוב, הוא ככה וככה. צריך לקחת את מה שהוא שיבח, את המוצר ההוא, את השבח, ולפרש אותו כביזוי או כחסר משמעות. זה אותה מהות. כדי שהכבוד ייעלם, כאילו זה לאו דווקא אדם מול עצמו, זה גם ביום יום. המהות של התהליך הוא, המהות של התהליך הוא שיש עובדה ויש פירוש. העובדה היא שאמרו לבן אדם, אתה X, והוא פרש את זה כדבר טוב. זה כמו פירוש. עכשיו אתה יכול לפרש את זה כטוב, יכול לפרש את זה כרע, יכול לפרש את זה כלא משנה, יכול לפרש את זה גם וגם. עכשיו רגע, זה בהנחה שמה שמפריע לו, זה שהמוח שלו פרש את זה כטוב. אם מפריע לו עוד דברים אחרים, זה משהו נוסף. זה פרעין הנחה. בנקודה הזאת, עוד נקודה. מה עם זה שאני כאילו צריך לברוח מבחינת הכבוד, הבריחה עצמה היא כאילו, עדיין כאילו אני סובל מזה שאני מקבל כבוד, כי אני צריך לברוח, כאילו. אז תגיד משהו אחר, הבן אדם מרגיש רע מזה שרע לו, מזה שהוא... הבריחה בתהליך של הבריחה עצמה. שמה? כן. מה עם זה שעדיין רע לי? כן. עד הבריחה לביזוי, עד הפירוש לביזוי, עד הפירוש. קודם כל הנקודה הראשונה. אין לזה פתרון. מה יעשה הבן אדם מזה ש... אין בעיה, אין פתרון. מה יעשה הבן אדם מזה שרע לו עד שהוא אוכל? אין פתרון. רע לו מזה שהוא אוכל, שיאכל קודם. יש תרופת מנע. מה התרופת מנע? לא יודע, אני שואל, סתם. לא, אני בסתם... יש תרופת מנע, התרופת מנע להיות חירש, ככה אף פעם לא תשמע, תרגום במדבר, אף אחד אף פעם לא... אין אפשרות שמישהו מבחוץ יכבד אותך. זה התרופת מנע. היה אחד שלא רצה להיות חולה, אז הוא התאבד. זה התרופת מנע. מי שמת לא יכול להיות חולה. הבנת? אבל אפשר בתור תרופת מנע, להפוך את הפירוש המייני, לעשות פירוש מייני. אבל מה עם זה שבמשך שתי שניות הוא הרגיש רע? לא, אין שתי שניות. למה הוא מפרש כבוד כמיידית כדבר טוב? שיפרש כבוד מיידית כדבר רע. אבל יש לו עדיין חלק של שנייה שהוא כן מפרש את זה כטוב, שהוא לא בהכרח עובד הכי רע. לא, למה מפרש את זה כטוב מיידית? למה אתה שואל אותי? זה הוא אמר. הוא אמר שהוא מפחד שזה כטוב מיידית, הוא הציב את זה כעובדה. כטוב מיידית. ומה עם זה שאם הוא יגור במדבר, עדיין יכול להיות שהוא ישבח את עצמו, מה עם זה? מה הייתה השאלה? מה עם זה ש... אני מנסה להסביר לו שהוא יכול לחשוב שהוא יכול לברוח משבח של אחרים. אם הוא יגור במדבר, לא ישבח, אף אחד לא ישבח אותו אף פעם. אבל הוא יכול לשבח את עצמו. כל פעם שהוא יחשוב על עצמו דבר טוב, הוא שיבח את עצמו. נכון. מה עם זה? מה הפתרון? למות. אז פה אולי כן... פה כן מוכרחים לקשור את זה לטוב ורע, לידיעה של טוב ורע. את מה מוכרחים לקשור לטוב ורע? מה הוא רוצה? לא, השאלה שאתה... מה המטרה? רציתי לבדוק האם התחושה הרעה מקבלת כבוד, או תחושה טובה מקבלת כבוד, למנוע את התחושות הטובות והרעות מקבלת כבוד, אני צריך לצאת מן הטוב ורע בכלל, כאילו. כל הרעים בטוב ורע, זה תמיד ישחק את זה. כן. זה מה שאני עשיתי לחקור. תשובה כן, תשובה, אם אתה, לא, שנייה, תשובה כן, אם אתה אומר, רגע, אם אתה אומר ככה, לקבל כבוד וליהנות ממנו מחויב שזה רע, כי ליהנות מכבוד זה רע, ואם הכבוד הזה יהפוך לביזוי זה גם רע, ולהפוך לחסר משמעות הוא לא יודע להפוך, אז מחויב שאם יכבדו אותו הוא ירגיש מזה רע. והוא מחויב לו שהוא לא רוצה להרגיש רע, מסקנה הוא צריך לצאת מהטוב והרע. אם אמרנו הנחת יסוד ראשונה,
שכשמכבדים אותו, הוא לא יודע להפוך את זה לחסר משמעות. הנחת הסוד שנייה, שאם הוא יהפוך את זה לשלילי, זה יעשה לו רע. הנחת הסוד נוספת, שאם זה הוא ייהנה מזה, זה גם יעשה לו רע. הנחת הסוד נוספת, שהוא לא רוצה להרגיש רע. כל אלה ביחד מובילים למסקנה שהוא צריך או לנטרל את אחד מהנחות יסוד, או לצאת מהטוב והרע. אבל מי אמר שהנחות יסוד נכון מכתחילה? מה אכפת לו אם הוא מפרש את זה כביזוי? למה הוא לא יודע לפרש את זה כחסר משמעות? מה אכפת לו אם הוא נהנה מזה? ואז מה אם הוא מרגיש רע? אתה מבין? אבל כשאתה אומר, אז מה אם הוא מרגיש רע? זה כבר לתת לי טוב ורע, לא? בוא נניח שיש פיל. כן, זה... בסדר, בסדר. בוא נניח שיש פיל. ויש מחט. וצריך להכניס את הפיל בתוך החור של המחט. איך לעשות את זה? מה אתה מציע לעשות? איך עושים כזה דבר? לא בעיה. מה, נניח שיש פיל? פיל, ראית פעם פיל? כן. ראית פעם מחט? כן. עכשיו צריך את הפיל להכניס ולהעביר אותו דרך החור של המחט לצד השני. הוא צריך להישאר בגודל המקורי שלו, כל אחד מהאובייקטים. מה עושים? איך עושים את זה? יפה, התשובה שלא עושים את זה, נכון? יפה. אז תשאל את השאלה, למה בכלל צריך להכניס את הפיל דרך החור של המחט? זאת השאלה. טוב, יפה, אתה מציג מצב בעייתי, ואתה אומר, מה הפתרון? מי החליט את ההנחות לעשות נכונות? מי החליט בכלל שכשהוא מקבל כבוד שזה עושה לו רע? למה מלך התחיל, הוא הגיע לשם בכלל? מה רבי לקבל כבוד? מה רבי ליהנות מזה? אתה מבין מה אני אומר? זה הנחות יסוד. אפשר להכניס פיל דרך חור של מחט. איך אפשר? קלה קלות, לוקחים מחט ענקים. למה שלא נגיד לוקחים פיל קטן? גם פיל קטן, אתה יכול לקחת הרעיון. אפשר לקחת את זה לדיוק. גם זה אפשר. מחט רגילה ופיל רגיל. טוב, זה לא נאמר, יש פה הנחות יסוד, סתם. אתה מניח שזה לא נאמר. מה זה נאמר ולא הבנת? כן, אני מניח שזה לא נאמר. הלאה. ובריחה מהכבוד העצמי, או... מה אכפת לך שאתה מקבל כבוד? מה הסיפור שלך? מה הסיפור של אותו אדם? מקבל כבוד, שיקבל כבוד, מה הבעיה בזה? הוא לא רוצה להרגיש שהוא משהו? נגיד. כן. נו, אז אם הוא לא משהו, אז מה אכפת לו לקבל כבוד? כאילו אם הוא אומר, אני לא רוצה לקבל כבוד, זה בגלל שהוא חושב שהוא משהו. נכון, אכפת לך אם עכשיו משבחים איזה רובוט, אם אומרים, וואה, תראה איזה עציץ יפה. זה מפריע לך? כי זה לא מפריע, נכון? כי זה לא אתה. נכון. אז מה אכפת לך שאומרים, וואלה, איזה חכם אתה? אם אתה כלום, שיגידו את זה חכם אתה, מה אכפת לך? אתה אומר, לא, אני משהו ממשי, אז אני לא רוצה לחשוב שאני משהו ממשי. אתה מבין? זה בא מגאווה. ברור. מי שבורח מהכבוד, הכבוד רודף אחריו. למה? איזה משהו בורח, זה אומר שהוא רודף אחריו. אתה מבין? כל הבורח מן הכבוד, הכבוד רודף אחריו, נכון? מה הפירוש? הפירוש הוא שאם בן אדם בורח מהכבוד, זה סימן שהכבוד רודף אחריו. כי רק בן אדם שרודף אחרי הכבוד, רק הוא, יש לו עניין לברוח ממנו. אבל כל הרודף אחרי הכבוד, הכבוד בורח ממנו. אם בן אדם רודף אחרי כבוד, אומר, כן, תכבדו אותי, תכבדו אותי, כאילו זה לא אכפת לו. אתה מבין? זה הוא בכלל בורח מהכבוד. אומר, אין בעיה, תכבד אותי כמה שאתה רוצה, לא מזיז לי. לא שייך שמישהו שחושב שהוא כלום, או שמתייחס את עצמו ככלום, שיפריע לו שמכבדים אותו. אז אמרנו, אז תתחיל משם. ותסיים שם. אז... זהו, איך אדם יכול להתייחס את עצמו ככלום? למה שהוא יתייחס לעצמו ככלום? אתה כלום, גם אם אתה מתייחס את עצמך כמשהו. אם אתה כלום, אז מה אכפת לך שאתה מתייחס את עצמך כמשהו? אם יש רובוט שאומר אני משהו, אכפת לך שיגידו משהו, הוא כלום, הוא יכול להגיד מחר שהוא משהו. אם אתה חושב שאתה כלום, מה אכפת לך שאתה חושב שאתה אומר שאתה משהו? מה מפריע לך שאתה חושב שאתה משהו? מי אתה חושב שאתה? מה האמת? אתה כלום או משהו? אם אתה משהו, אז משהו, אם כלום, אז כלום, מה השאלה בכלל? אם אתה לא יודע, אז תגיד לא יודע. אני מרגיש שאני משהו, ולא טוב לי עם זה, זה... למה לא טוב לך אם יש אתה משהו? אני לא יודע, אני לא טוב לי עם זה. למה לא טוב לך אם יש אתה משהו? לא יודע. אז תגיד, אני מרגיש שאני משהו ולא טוב לי עם זה. מה אתה חושב, שאם תקמבן ותברח מהכבוד זה יעזור לך? מה
מה, ואם תגיד לא, אני לא רוצה שיכבדו את הזמן, לא תרגיש שאתה משהו? אני מנסה לברוח מהמשהו, נראה לי. מאיזה משהו? מה? מאיזה משהו? מה? מאיזה משהו? מה אכפת לך שאתה משהו? האם הבעיה בעצם זה שאתה משהו? זה נראה לי. זאת עצם הבעיה. כי בוא נגיד, אני אומר ככה, אם לא הייתה לי תחושת משהו, זה לא מפריע לי, כלומר. אם הייתי נגיד כלום, מה אכפת לי? מה זה אם הייתי כלום? אם לא הייתי, אתה מתכוון? אם לא הייתי, כאילו. אוקיי. אז זה כאילו, זה נגיד בו... היה מפריע לך, למה אתה לא קיים? כן, ואם אתה משהו, מה מפריע לך שאתה קיים? אז אתה קיים, מה אכפת לך? אתה חושב שמישהו שקיים אמור להרגיש רע יותר מישהו שלא קיים? איזה שהוא קיים, שיהיה קיים. אם הוא לא היה, לא היה מפריע לו שהוא לא קיים. מה אתה אומר? בוא נגיד ככה, מבחינת, אם באמת אני כלום, אז אין... נכון, אם אתה כלום מחויב שלא תרגיש רע על פי השכל, כי אתה כלום, כלום לא יכול להרגיש רע, נכון? אבל זה לא אומר שמישהו שקיים מחויב שהוא ירגיש רע, גם זה לא אומר. מחויב שמישהו שקיים יכול להיות שהוא ירגיש רע, אבל זה למה שהוא ירגיש רע עדיין. אם זה שלא קיים לא יכול להרגיש רע, זה לא הופך את זה שקיים למישהו שמרגיש רע, זה לא מחויב. נכון. נו, אז מה? אולי כן, אני לא יודע. כן. לא, אולי כן, אולי כן מה? אולי מישהו, משהו, אז הוא חייב להרגיש רע. אולי מישהו שלא קיים חייב להרגיש רע. לא, מה? לא, מי שלא קיים, בוא נגיד בהיגיון. הגיוני לי שמי שלא קיים, הגיוני לי, מסתדר לי שלא קיים לא מרגיש רע. אבל מי שקיים, אני לא יודע, אני יודע שאני מרגיש תחושת קיום, מרגיש רע. הגיוני שאם אין לך בית, הגיוני שאם אין לך בית, לא תוכל לשים אצלך בבית סוס. אבל זה לא אומר שמי שיש לו בית שם בבית סוס. לא, אז בוא אני... מה זה אומר? תראה, אם לא היה לי בית בטוח שלא היה לי סוס, אז אם יש לי בית, אז יש סוס, אני לא בטוח שאין סוס. יש תחושת קיום ואני מרגיש רע. עכשיו, אם זה מוכיח שאני מרגיש רע או לא, אין לי... אבל מה זה קשור לתחושת הקיום? תחושת משהו. מה זה קשור אבל לתחושת הקיום? תחושת משהו, בוא נראה. אבל מה זה קשור הרע לתחושת הקיום? מה זה קשור לקיום? אתה אומר, אם לא הייתי קם, לא הייתי מרגיש רע. אז אם אני קם, אני מרגיש רע. אז כנראה אני מרגיש רע בעצם זה שאני קם. מי החליט את זה? לא, רגע, שנייה. אם יש לך חשבון בנק ויש לך מינוס, נגיד, ואתה מרגיש רע, זה אומר שרע לך מזה שיש לך חשבון בנק, קורא לך מזה שיש לך מינוס או בנק. אה? אתה מבין? אתה לא מחויב. היה אחד שאמר, אם אני לא קיים, אני לא מרגיש טוב. אם אני קיים, אני מרגיש טוב. מסקנה, אני טוב לי מזה שאני קיים. זה נכון? גם זה לא נכון. היה אחד שעשה חישוב כזה. תקשיב לחישוב, מה קרה? אם אין לי בית, בטוח שאני לא יכול להכניס סוס הביתה. אז אם יש לי בית, בטוח שיש סוס בבית. אבל היה אחד שאמר משהו אחר. אם אין לי בית, בטוח שלא יכול להיות שיש לי בית שאין בו סוס. אז אם יש לי בית, אז בטוח שיש לי בית שאין בו סוס. אה, הבנת? המשפט השני. מההתחלה. אחד אמר ככה. אם אין לי בית, אז מחויב שלא יכול להיות לי סוס בבית. מסקנה, אם יש לי בית, כנראה שיש לי סוס בבית. זה לא הגיוני, אבל אפשר לעשות אותו דבר הפוך. אם אין לי בית, אז מחויב שלא יכול, אז אם מי שאין לו בית, לא יכול להיות שיש לו בית בלי סוס, כי אין לו בית בכלל. ולכן אם יש לו בית, אז מחויב שיש לו בית בלי סוס. מה אני מנסה להגיד? ולכן בפרקטיקה, תראה, מי שאין לו בית, אז לא שייך לגביו בכלל אם יש לו סוס או בית או אין לו סוס או בית. אפשר להגיד, מאחר שאין לך בית, אז אין לך בית בלי סוס. מאחר שאין לך בית, אין לך בית עם סוס. ולכן אם יש לך בית, יכול להיות שיש לך בית עם סוס, יכול להיות שיש לך בית בלי סוס. אותו דבר ככה. מי שלא קיים, לא מרגיש רע. אז מי שקיים מרגיש רע? לא, תחליט הפוך. מי שלא קיים לא מרגיש טוב, אז מי שקיים מרגיש טוב? גם לא, לא קשור. מי שלא קיים לא מרגיש לא טוב ולא רע, מי שקיים מרגיש או טוב או רע. אין קשר בין הקיים והלא קיים, זה לא אומר שאם הוא קיים הוא ירגיש טוב או רע. למה? כי בלא קיים אין טוב, אין רע. בקיים יש טוב, יש רע. זה לא... זה מקזז אחד את השני. לא, זה שהוא קיים זה לא... אתה אומר שזה שקיים זה לא... מחויב
מחויב שירגיש רע. ברור, זה גם לא מחויב שירגיש טוב דרך אגב. לא, זה אז, פה אני לא... פה צריך לבדוק במה תלוי הטוב הרע. אולי כן, אולי לא. אולי כן, אולי לא. תלוי לא, מה פתאום זה מרגיש רע? מה פתאום? בוא נלך אחורה לסיפור של ההוא שמקבל כבוד וזה מפריע לו. מה הסיפור שלו? מה השכל שלו בדבר? כי הוא מנסה לרמות את עצמו. הוא רוצה לחשוב שהוא לא אוהב כבוד, ואז כשמכבדים אותו, יש לו מצווה לחשוב שהוא לא אוהב כבוד. יש לו מצווה כזאת, בתרג מצוות, זה צריך להיות שתהיה לך ענווה. אז הוא רוצה לקיים את המצווה, הוא רוצה להרגיש שהוא מקיים את המצווה, שזה גם כן כבוד. הוא רוצה להרגיש שהוא בעל ערך שהוא מקיים מצווה. ואז הוא, כל פעם שמשבחים אותו, אז הוא נהנה מזה. אז זה מזכיר לו שהוא גאוותן. אז הוא אומר, בוא איך נרמה, בוא נעשה שלא ישבחו אותי, או נקבל כל מיני קומבינות, בשביל שהוא יוכל להתגאות בזה שהוא לא מקבל כבוד. תבין, שאל אותו, מה עדיף? לקבל כבוד או לא? איך עדיף לא לקבל כבוד. יפה, אז תגיד, לא יודעת שאתה מקבל כבוד זה ביזוי. זה עצמו, שקיבלת כבוד זה הביזוי. למה אתה צריך לברוח מזה? אומר, לא, אני מרגיש מבוזה, אני רוצה להרגיש אדם מכובד, אדם שלא אכפת לו, מכבדים אותו או לא. תמיד את הקומבינה. סתם בלוף. לשאול למה, כן, אבל זה למה אתה עושה את זה. מה? אם תשאל אותו למה אתה עושה את זה, למה אתה רוצה של... הענווה הכי גדולה זה שאתה יכול להגיד יש לי ענווה. שמעת ברבי נחמן, רבי נחמן אומר, הענווה הכי גדולה זה שאתה יכול להגיד יש לי ענווה. אין לזה שום משמעות, זה סתם כאילו מילים, אתה מבין? ענווה, גאווה, מה זה אומר בכלל? אם אתה גאוותן, אז תהיה גאוותן, אם יש לך ענווה, תהיה ענווה, מה אכפת לך? מה זה בעיה שלך אם יש לך גאווה או ענווה? אם חם לך או קר לך, זה מטריד, אתה מוטרד מזה? כאילו זה מטריד אותך ברמה הנפשית? אם אתה רעב או צמא, אתה עושה דיון, לא טוב לי מזה שאני רעב, זה לא מכובד, לא זה. פעם בא לך להתגאות, תתגאה, בא לך לא להתגאות, אל תתגאה, מה הבעיה בזה? מה זה משנה לך אם אתה מתגאה או לא מתגאה? מה אכפת לך? אוקיי, עכשיו בוא נסביר את ההפך. למה שבן אדם יהיה אכפת לו אם הוא מתגאה או לא? נו, מי יביא לי דווקא את הטענה? למה בן אדם צריך להיות לו אינטרס לא לקבל כבוד? מה השכל שבדבר? לא לקבל כבוד. כן, מה השכל שבדבר? אני אמרתי לו, מה אכפת לך שאתה מתגאה, נכון? מתגאה. תגיד, אני יש לי את הספר הכי חכם בעולם. בסדר, אני הכי חכם בעולם, מה אכפת לך? שאלה מה הבעיה בזה? איזה בעיה זה יכול ליצור לבן אדם? איפה יש באמת בעיה? יכולה להיות בעיה? הוא הפסיק ללמוד. מה הבעיה בזה שהוא הפסיק ללמוד? הפוך, תתגאה, תגיד, הפסקתי ללמוד. אז מה הוא הפסיק ללמוד? הוא כבר מה? כן? אין בעיה, אתה לוקח את זה למוחלט, אין בעיה. אני אבל שאלתי מה הבעיה, אתה אומר לי אין בעיה. בעיה באופן יחסי. ברור בעיה באופן יחסי, אז מה הבעיה? שהוא הפסיק ללמוד? אז למה זה בעיה שהוא הפסיק ללמוד? כן, הוא כבר יודע הכל. הוא מה הבעיה בזה? אבל יש לו כבוד, הוא לא משתפר. שאתה תגיד עכשיו לאיפה הוא הולך. שלא ישתפר, שלא ישתפר. כי אין לאיפה להשתפר, הוא כבר נמצא במקום. מה הבעיה בזה שהוא לא משתפר? הוא בלי תנועה. אז אני אומר שיש בעיה, הלאה, מה אתה אומר? אם אדם, יש לו מטרה, הוא רוצה להגיע להשיג למשהו, הוא אומר... אתם לא מרוכזים, כן. נו, תמשיך אתה. הוא רוצה להגיע למשהו, הוא אומר, אני חכם... עכשיו אתה אומר משהו, הוא אמר, ויש לו מטרה. הפעם יש לו מטרה, הוא רוצה להגיע למטרה, הוא אומר, אני חכם, אני זה... לא, בהנחה שאין לו מטרה, איזה נזק זה יכול לגרום לו, בהנחה שהוא אומר, אני לא רוצה להשתפר, אני אשתפר, הבנתי הכל. מה הבעיה שיכולה להתווצר לו בזה? איזה בעיה יכולה להיווצר באופן כללי מהאדם שמקבל כבוד? משבחים, אתה אומר לו איזה חכם אתה, איזה מוצלח אתה, איזה יפה אתה, איזה בעיה יכולה להיווצר לו מזה? זה שהוא נהנה מזה ששיבחו אותו. שאם לא ישבחו אותו, אז הוא ירגיש רע. בהנחה שכל פעם משבחים אותו. תחשוב על שבח באופן כללי, לא דווקא על חכם וטיפש, לא באופן כללי משבחים אותו. אומרים לו, נותנים לו מחמאות, מפרגנים לו. אפשר להגיד את השאלה? מה? אני מנסה להביא את השאלה. קודם כל, מבחינה מה שאתה אומר, אז מה הבעיה? אז מה הבעיה אם יש בעיה, אז מה הבעיה אם תקיף את הכל? לא, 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 אני לא מדבר על זה. בהנחה שיש טוב ורע, איזה דברים רעים יכולים להיגרם לבינם אם יש שיבחו אותו. יכול להיות שהוא מתמכר לזה. נכון, שהוא נאחז בזה. זה הכל. שהוא אומר, אני, יש לי הכי הרבה זה וזה,
יש חסרונות, מה יקרה אם זה יעלה, מה יקרה אם זה לא יהיה, מה יקרה אם זה יהפוך, וכולי וכולי, זה הכי סרון. כל האהבה שלו לעצמו הופכת להיות תלויה בשבחים. בדבר שהוא לא מחויב, זה שהיא הופכת להיות תלויה זה לא בעיה, הבעיה שהיא הופכת להיות תלויה בדבר שהוא לא מחויב. זאת הבעיה. שהוא לא מודע לזה. מה לא מחויב? שתמיד יגידו מה לא מחויב. כן, אם זה שבן אדם האהבה שלו לעצמו תלויה במשהו, אז מה? אבל הבעיה שהיא תלויה בדבר שיכול להתבטל. זאת הבעיה. השאלה אם הוא אוהב את זה או לא. נניח שבן אדם מקבל כבוד, אבל לא רק. אנחנו דיברנו מה החסרונות שעלולים להיווצר לו מזה. וזה בעצם בכל דבר טוב. אם הוא נהנה מהכבוד, אז יכולה להיות בעיה, אבל... כשאתה לדוגמה אומר למישהו, כשאתה אומר לאחד העובדים שלך, אתה יודע, אל תשאל, המנהל ההוא שם אמר שאתה ממש תותח, ממש מעריץ אותך. כן. עשית לו טוב, מצד שני עכשיו עשית לו רע, קרא לו שם אחד הוא לא יעריץ אותו, עכשיו הוא נאחז בזה. אוקיי, אבל לא כולם, יכול להיות. זה פתח לבעיה. ולכן, מפה לוקחים את זה לכיוון אחר, מפה לוקחים את זה, אם כשמאמן משבח את עצמו, כשמשבחים אותו, אם הוא בודק את האמת, הוא אומר, בוא נבדוק, עובדתית זה נכון או לא נכון. אם זה נכון, זה נכון, אם זה לא נכון, זה לא נכון, בזה נגמר הדיון. אין פה מה להסתבך מעבר לזה. זהו. אבל אם זה לא נכון, והוא מנסה לשכנע את עצמו שזה כן נכון, פה מתחילה הבעיה. למה? כי הוא כבר נאחז משהו שהוא לא אמת. אם הוא אומר נכון ובזכות זה ככה וככה וככה, זה כבר שקר. מה אכפת לך עובדתית? אומרים לך, יש לך נעליים שחורות, זה נכון? נכון, לא נכון, לא נכון. זה הכל, אומרים לך, אתה הכי חכם פה מכולם, זה נכון? אם זה נכון, זה נכון, אם זה לא נכון, זה לא נכון. מה זה משנה בכלל? כאילו, נכון, נכון, לא נכון, לא נכון. הבעיה מתחילה כשמתחילים לפרש פירושים. ובזכות זה אני אוהב את עצמי. וזה חייב להיות ככה. וצריך שככה. וזה כבר פירושים, זה לא עצמך. לא משנה, באופן יחסי. אז תגיד, זה לא נכון. מלכתחילה. כלום, הלאה, בפשיטות, להיצמד לאמת. אומרים לו איזה חזק אתה, נגיד, אתה הכי חזק. אוקיי, עובדתית, הוא הכי חזק, הוא ניצח בתחרות, עד כאן זה בסדר. השאלה תהיה, השאלה הבאה מתחילה, אם נגיד, אני הכי חזק ולכן אני אוהב את עצמי. או ואני חייב תמיד להיות חזק, או ואסור לי להיות לא חזק. פה מתחילה הבעיה, הבעיה לא מתחילה בזה שהוא הכי חזק, שיהיה הכי חזק, מה הבעיה, נכון, אני הכי חזק. אתה נפשלת, אני ניצחתי מקום ראשון, נכון? עובדתי, ניצחת מקום ראשון, זה עובדה? לא. עובדה. אם עכשיו אתה אומר, ולכן אני הכי טוב, ולכן צריך לשבח אותי, ולכן אסור שיהיה לי דברים רעים, ולכן המציאות חייבת להיות כן כרצוני תמיד, פה מתחילה הבעיה. בעיה שבן אדם מוסיף פירושים לעובדות. זה שאתה הכי חזק, ניצחת בתחרות, אחלה. אבל זה שאם ניצחת בתחרות הכי חזק, זה אומר שאתה חייב לנצח גם בשאר הדברים, מי החליט? נגיד בן אדם ניצח בתחרות שהוא הכי חזק, אוקיי, והוא נשאר את הכי חזק. ואז בראש שלו נוצרה התניה שאומרת, הנה אני מנצח בתחרויות, עכשיו אני חייב לנצח בעוד תחומים. אבל אתה לא, מי החליט את זה? והכי חזק ניצח, אתה שאר את כל שאר התחומים תפסיד. השאלה מה יש בראש שלו? רגע, כוונתך כאילו לעשות הפרדה, בין... עובדות לפירושים. כן, אבל בהקשר של... בכל הקשר. לא, בכל הקשר, בכל הקשר, בכל הקשר. בשנייה. אני רוצה להפריד נקודה מסוימת. נגיד, מקבל איזה שבע, נותנים לו איזה שבע. נפשלת, האם זה נכון או לא נכון, זה הכל, זה נכון. רגע, שנייה. נכון, לא נכון, לא נכון, זה הכל, לא להסתבך. אז השאלה שלי, נכון או לא נכון... אז מה התשובה תהיה? שזה נכון ביחס ל... אף פעם זה לא יכול להיות נכון, תמיד נכון ביחס ל... לא, לא, נקודה, נקודה. נו. האם אתה מתכוון להגיד, לעשות הפרדה בין הנכון לנכון לטוב ורע? מה? נכון? לא יודע, מה זה טוב ורע? כן, מי החליט שזה טוב ורע? בדיוק. שהכנסה של הטוב ורע זה הפירוש כאילו שאתה אומר? לא. אני חכם? לא. הכנסה של טוב ורע מוחלטים, זה הבעיה. אם אתה אומר, ניצחתי בתחרות וזה טוב, זה נכון, ביחס לתחרות. אבל אם אתה אומר, זה טוב מוחלט, זה הבעיה. אני ניצחתי בתחרות ואני טוב. זה מה... השאלה אם אתה רואה את הדברים כפי שהם, או שאתה מדמיין דמיונות שהם לא נכונים. זאת השאלה. זה כפי שהם או לא. אני ניצחתי בתחרות, זה מה שאני טוב. נגיד בן אדם, נגיד יש לו איזה בעיה, ואז אומרים לו, בוא נגיד תעשה דמיון מודרך לדוגמה. נגיד, אומרים לו, תדמיין, כמו שהצלחת בסדר, תצליח בדברים אחרים. אבל זה לא מחויב. לא, בדוגמה הזאת שאני נקשתי. היה אחד שהצליח לחיות 100 שנה ואחרי 100 שנה הוא מת. אמרו לו, תדמיין כמו שחיית 100 שנה, אתה תחיה 102 שנה, אבל אי אפשר, מה לעשות?
אני ניצחתי, זה אומר שאני הכי טוב. הכי טוב באיזה הקשר, באיזה עניין, באיזה אמת, מה זה אומר, מה המשמעויות של זה, זאת השאלה. אבל זה נכון, אתה הכי טוב בהקשר של התחרות, זו עובדה? זה מה שאני שואל, זה נקרא עובדה? כן, עובדה. אם נניח שיש תחרות, ונניח שצריך לנצח בתחרות... זה שיצאתי, זה שאני ראשון, זה עובדה נגיד. כן. אבל זה שאני טוב, למה זה עובדה? אתה טוב, זה שאני טוב, הכי טוב. אתה טוב ביחס להגדרה של טוב ומה. טוב ורע זה כבר קשור לנפש. זה יחס שלי לדבר. אדוני, לא השאלה למה אתה מתכוון כשאתה אומר טוב. גם זה טוב... עוד פעם, זה טוב... תקשיב, אני מסכים איתך שזה לא טוב. מסכים איתך שזה טוב. מה שאתה רוצה, אני מסכים איתך. המחויב הוא אחר. כשאומרים לך משהו, נשאל לעצמך האם זה האמת, כל האמת ואך ורק האמת, ותדייק בה, וזה הכל, זה תברר. כל השאר לא משנה. לא משנה בכלל אם זה טוב, לא משנה כלום. מה שמשנה זה שלא תשקר. לעצמך. אין אתה לעצמך, אל תשקר. אתה רוצה להגיד להם נכון, זה הכי טוב, אתם צריכים להשתחוות להם, זה מה שאתה רוצה לשמוע, שישמעו. אבל אתה בראש שלך, תזכור את האמת. מה האמת? זה הכל. מה השאלה? מה האמת? מה השאלה? אתה לא יודע מה האמת? אתה יודע מה האמת או לא? אתה יודע מה האמת או לא? אוקיי, אז מהצד שאתה יודע אתה יודע, מהצד שאתה לא יודע אתה לא יודע. אז תגיד לא יודע מה האמת, אמרו לך אתה הכי מוכשר, תגיד לא יודע אם זה נכון או לא. תגיד את האמת, האמת היא שאני לא יודע. זהו, אם האמת שלך שאתה לא יודע, תגיד לא יודע. הבנת? יש יתרון גם בכבוד, לא ברדיפה אחרי כבוד, בלקבל כבוד. יש גם ביתרון ברדיפה אחרי כבוד. גם נכון. מה היתרון ברדיפה אחרי כבוד? לא רציתי להגיע לרדיפה כדי כבוד, אבל שזה מאחד בין חלקים. למה? תגיע, זה מאחד בין חלקים. גם בריחה מכבוד מאחדת בין חלקים. לא בהכרח. למה בריחה? גם לא בהכרח שרדיפה אחרי כבוד מאחדת בין חלקים. שמישהו מכבד אותך, הוא מתאחד איתך. אתה מאחד חלקים. שמישהו לא מכבד אותך, אתה מתאחד עם ההוא שלא מכבדים אותו. הפוך, כשמישהו מכבד אותך, הוא מתרחק ממך, הוא אומר לך, אתה כבוד יותר ממני. בדיוק הפוך. כשמישהו לא מכבד אותך, הוא רואה אותך באופן שווה. כשמישהו מכבד אותך, זה נפרדות. החלק המאוחד זה החלק שנותן את הכבוד. מה? החלק המאוחד זה החלק... לא, זה החלק הנפרד, הנפרד, בדיוק הפוך. טוב, עכשיו למה רדיפה אחרי כבוד זה טוב? אתה צריך להיות ערני, אתה רואה שאתה לא ערני? לא. עכשיו, למה רדיפה אחרי כבוד זה טוב? מה זה היבט? מה היבט? של יצירת החיים. מה זה רדיפה אחרי כבוד? רדיפה אחרי מילוי רצונות. וצורות, כן. רדיפה אחרי מילוי צורות, צורות מחויבות.